שק. אני חושבת שראיתי את נועם. באתם במיוחד מארצות הברית? מניו יורק. גולני שלי, גולני שלי. עושה קונקה זה פעם בחיים. מתחתנים יותר מפעם בחיים. המהדורה המרכזית, הערב, בערוץ 12. כבר בפריים הראשון הבנתי שיש פה אוצר נפלא. אני מצלם את זה לא בשביל ההיסטוריה, בשביל החבר'ה. ואחוריי, הגז התפוצץ, והמשכתי. כולם רצו להצטרף. כמו לשים מצלמת ראש על אריק שרון ברגע הכי מכונן של מדינת ישראל. המהדורה המרכזית, הערב, בערוץ 12. אם אתה יכול רק את הקורסה לא לתפוס לי כל הזמן, וקצת לעשות יותר כלים, אני אשמח. גוף גוזל, חתוך את השמיים. כמה זמן אתה נותן לו להיות אצלך פה בבית? גוס לעם, שבא לך. לא יודע מה הייתי עושה לי עדיך. מה רואים? המהדורה המרכזית, הערב, בערוץ 12. אנחנו רואים עלייה בכל התרופות להפגת מתח, לחרדה. את יוצאת לרחוב ואין לך מושג מאיפה זה יתקוף אותך. אז עדיף לא לצאת. הצונמי האמיתי זה הקורונה הנפשית. המהדורה המרכזית, הערב, בערוץ 12. גיא פה מונח. אתה זוכרת לוי אשכול בצבע? לא. לוי אשכול מבחינתי הוא דמות בשחור לבן. אקדח בצד ערב, בסדר, בצד שני. פעם ראשונה שבכלל מישהו הגיע לחרמו, זה אבא. זה אבא. אני רואה את אבא שלי פה עומד בסיור, נלחם, וזה פשוט עוצר. כל יום וכל רגע הוא רגע מרגש פה. המהדורה המרכזית, הערב. אנחנו למעשה יוצרים חוויית בית מלון פרטי. המהדורה המרכזית, הערב. הלו! מה שנכון לעכשיו הוא לא נכון לגבי עוד שעה. Oh my god. יש לכם פה חמישה כרטיסים על אותו, נכון? אנשים רוצים לשמור על עצמם את החלום של משהו שיהיה בעתיד. אלא תהיה. האם אנחנו נהיה? המהדורה המרכזית, ראשון בערוץ 12. זה שיר שהיום לא משדרים אותו. אתם זוכרים על מי הוא כתב את זה? וואו, איך הוא אמר דבר כזה? מדינת ישראל, תתעוררי! המהדורה המרכזית, הערב, בערוץ 12.